אחרי שעברנו כף וכף מלחמות, הגענו למלחמה הבאה בתור, מלחמת שלום הגליל. לגבי שמה, אז יש שקוראים לה מלחמת לבנון הראשונה. כאשר החליטה ממשלת ישראל להעניק את אות המלחמה, אגב, זה בכלל התחיל כמבצע שלום הגליל, אחר כך קראו לזה מלחמה. כאשר הממשלה החליטה להעניק את האות, אז היא קבעה שיקבל אותו מי ששירת בשירות הביטחון מפרוץ המלחמה, 6 ביוני 82, עד היציאה של צה"ל מביירות, 29 בספטמבר 1982. והשם הרשמי הוא מלחמת שלום הגליל. עכשיו, מלחמת לבנון הראשונה, יש פה איזשהו פרדוקס. מצד אחד, אני אומר, אין מלחמה שיש לה אות מלחמת לבנון הראשונה, מצד שני, יש מלחמת לבנון השנייה, אז בכל זאת. אז הייתי אומר, מלחמת לבנון הראשונה, הייתי קורא לכל התקופה שמפרוץ מלחמת שלום הגליל עד היציאה מלבנון ב-2000. אז זה לגבי השם של מלחמת שלום הגליל. מה שאתם רואים כאן זה למעשה את שתי הדמויות העיקריות במלחמה הזאת, שר הביטחון אריאל שרון והרמטכ"ל רפאל איתן. לבנון, אמרנו, הייתה רוב התקופה הגבול השקט מבין הגבולות של ישראל. מה שאפיין אותה זה שלטון מרכזי חלש, בעיקר פיצול בין עדתי. היא נוסדה כיצור כלאיים שבסופו של דבר ב-1923 נקבעה חלוקת השלטון בין העדות השונות. העדה הגדולה הייתה העדה המרונית, והיא קיבלה את רוב הכיסאות בפרלמנט. הנשיא לפי החוקה הלבנונית הוא מרוני, ראש הממשלה לפי החוקה הוא מוסלמי סוני, ויושב ראש הפרלמנט מוסלמי שיעי. למשל ב-1958 היה ניסיון לפעול נגד הממשלה בראשותו של תמיל שמון, והאמריקאים סייעו לנוצרים. בגדול, החלוקה היא לא כל כך מדויקת, אבל בגדול זה למעשה היה מרונים, נוצרים נגד מוסלמים. כאשר בהמשך מצטרף עוד גורם, ב-1948, פליטים פלסטינים רבים עוברים ללבנון ומשפיעים גם על דמותה של לבנון. אבל ההשפעה הגדולה יותר הייתה אחרי מלחמת ששת הימים. אז בהתחלה ב-1968 מתרכזים מחבלים לבנונים באזור שקיבל את הכינוי פתח מצפון למטולה וכך הלאה, ההשפעה הגדולה ביותר הייתה אחרי ספטמבר השחור, ספטמבר 1970, שבו המלך חוסיין גירש את הנהגת המחבלים שהייתה עד אותה עת בירדן, ולמעשה ההנהגה של המחבלים מנצלת את חולשת השלטון הלבנוני ומתחילה לפעול מלבנון. המרכז המדיני הוא בביירות, מקומות שונים בלבנון הופכים למחנות אימונים למחבלים, שמהם יוצאים לפיגועים גם בישראל וגם במטרות ישראליות ויהודיות בחוץ לארץ. ואז מתחילה בעצם לבנון להיות בעיה לישראל. לזה נוסף עוד גורם, על רקע אותו פיצול עדתי, מאמצע שנות ה-70 מתחילה מלחמת אזרחים בלבנון, כאשר סוריה מנצלת את מלחמת האזרחים. עכשיו, לגבי סוריה, סוריה בעצם מעולם לא הכירה בלבנון כמדינה עצמאית. לגישתה, לבנון היא בעצם חלק מסוריה. וכך, היא רואה לעצמה זכות להתערב בנעשה בלבנון. כוחות צבא סורים מתחילים להיכנס ללבנון, תופסים עמדות בין היתר בכל בקעת הלבנון, ובקטע
השני בירות עד גבול לבנון סוריה, ובזה הם משפיעים גם על אופי המשטר בלבנון. בשלב מסוים, 1976, ממשלת ישראל מחליטה, נענית לפניות של הנוצרים המרונים לסייע להם, המדובר בממשלתו של יצחק רבין, והיא מסייגת את עצמה, רבין קורא לזה לעזור למרונים לעזור לעצמם. כלומר, אנחנו לא מתערבים פיזית במלחמה, אבל מספקים להם כלי נשק וכך הלאה. ולא מעורבות פיזית של ממש. במקביל, בכפרי דרום לבנון, שמרביתם דווקא שיעים, פונים לישראל בבקשות עזרה נגד המחבלים המציקים להם, וישראל פותחת שם את הגדר הטובה, הם גם רחוקים מהמרכז בבירות, ומתחילה בסיוע גם לכפרים בדרום לבנון. ב-1977 מתחולל בישראל המהפך, עולה לראשונה לשלטון מפלגת הליכוד כמפלגה העיקרית בממשלה, ראש הממשלה מנחם בגין, שר הביטחון עזר ויצמן. ב-1978, אחרי הפיגור של המחבלים בכביש החוף, יוצא צהל למבצע ליטני, שבמסגרתו הוא משתלט על דרום לבנון עד הליטני, למעט מובלע הצור, וכשהוא נסוג משם, נוצר כוח האום יוניפיל, שלמעשה אמור לחצוץ בין ישראל לבין לבנון, בראיית ממשלת לבנון הוא אמור להבטיח את ריבונותה בכל רחבי לבנון, כולל דרום המדינה, בראיית ישראל הוא נועד לעזור לה להילחם באלה שמנסים לפגע בה. בשלב מסוים מגיע קמיל שמרון אל בגין, ובגין מתחייב בפניו שאם הסורים יתנכלו לנוצרים, ישראל תסייע אליהם. עכשיו, לזה נכנס עוד דבר. בספטמבר 1979 יש סדרת דיונים בראשותו של שר הביטחון עזר ויצמן לגבי המדיניות בלבנון. עזר קובע שלמעשה המטרה של ישראל, והיה כי תצא למבצע בלבנון, הוא שבירת מעמד הפלסטינים, קביעת אופי לבנון וקעקוע החזית המזרחית. הוא מגדיר, מטרתה העיקרית של פעולה צבאית ישראלית נרחבת בלבנון, צריכה להיות שבירת קיומם של המחבלים בדרום לבנון ובאזור החוף של לבנון, על ידי מהלך צבאי במרחב שבין רס בידה לבירות. כמטרה משנית, יש לשאוף לחיבור המובלעת הנוצרית באזור ג'וניה שמצפון לבירות, עם אזור הדרום לאורך החוף, וניסיון להביא לחינון ממשל נוח לישראל. הרמטכ"ל, רפאל איתן, הוא מתמנה לרמטכ"ל ב-1978, מגדיר את המטרות שצריך להשיג בפעולה צבאית. לבנון תהיה מדינה ידידותית לישראל. לבנון לא תשמש בסיס ומרחב מחיה למחבלים שמגבולה מתבצעות פעולות נגד ישראל. לבנון לא תשמש מרחב לחימה לחזית המזרחית. לבנון תשמש לישראל מרחב שממנו תוכל להילחם בחזית המזרחית לפי שיקוליה. כלומר, כבר בשלב הזה אנחנו רואים את המטרות המתגבשות לפעולה צבאית כי תהיה בלבנון. ואז השלב הבא הוא בסוף דצמבר, סוף 1980, תחילת 81, סדרת תקריות בין המרונים לבין הסורים בזחלה שבבקעת הלבנון, בהמשך זה מתרחב לאזור ג'וניה, שזה למעשה
מרכז של המרונים, וג'בל צנין שמחבר בין שני המקומות. ומה שקורה, הנוצרים מציגים בפני ישראל תמונה של גוואלד, תמונה כאילו השמדת עם. יש למשל מסמך של אמן מאפריל 83, ואני אצטט לכם משהו מתוכו. בין היתר נכתב בו, דיווחי הנוצרים יצרו תמונה מגמתית מובהקת, מטרתה ניסיון לדרבן את ישראל להתערב צבאית נגד סוריה, לגייס תמיכה בינלאומית לעניינם וליצור לחצים על סוריה. לעומת זאת, הדיווחים הפנימיים הסוריים הצטיינו כבעבר באמינות, בהתייחסותיהם הגלויות והדיפלומטיות ניכר כי מטרת הסורים הייתה להפגין את כוונתם להרגיע את המצב ולמנוע התפתחות העימות לכדי משבר בלתי רצוי העלול להוביל להתערבות חיצונית בלבנון, זאת תוך הדגשת נחישותם לפעול בכוח נגד הפלנגות המאיימים על הסטטוס קוו בלבנון. זה ניתוח של אגף המודיעין של צה"ל. משום מה, ואין לי הסבר חד משמעי, ראש הממשלה מנחם בגין לא מקבל את הניתוח הזה. הוא קונה את הטענות של הפלנגות כאילו הם עומדים בפני השמדת עם. בין היתר הוא אומר, מה שעושים היום לנוצרים בלבנון הוא בדיוק מה שהנאצים עשו ליהודים בשנות ה-40 באירופה. לא מיני ולא מקצתי. והרבה מהתקריות היו אשמים דווקא המרונים ולא הסורים. ואז מה שקורה, אפריל 81, מממשת ישראל את המחויבות שלה לנוצרים, ומסוטים סורים, מסוקי תובלה בכלל, מגיעים לג'בל צנין, ובהחלטה של ממשלת ישראל הם מופלים בידי מטוסים של צה"ל. ראש אמ"ן, יהושע שגיא, מזהיר לפני זה, אם תעשו דבר כזה, הסורים יציבו טילי קרקע אוויר בלבנון. לא שועים להזהרתו, מתקיפים את זאת אומרת, מפילים את המטוסים, ואכן, למחרת, הסורים מציבים סוללות טילי קרקע אוויר בגבול סוריה-לבנון ובמרכז בקעת הלבנון. ישראל מתכוונת לתקוף אותם, בדיוק באותו יום מזג האוויר לא מתאים, והדבר נדחה, ואז שולח נשיא ארצות הברית רונלד ריגן, שליח פיליפ חביב, שהוא יליד לבנון, לתווך בין הצדדים, והוא מצליח להשפיע על ישראל לדחות את התקיפה, אבל בסופו של דבר לא מצליח להביא להוצאת הטילים מהמקום שבו הם הוצבו. ואז באמצע יולי 1981, במשך שבועיים ברצופים, מתחוללים תקריות בין מחבלים לבין ישראל, מחבלים מפגיזים יישובים בישראל, בין היתר יש עזיבה המונית בקריית שמונה, ישראל מגיבה בהפצצות כולל בביירות, ובתום שבועיים של קרבות מושג בתיווכה של ארצות הברית הסכם להפסקת אש. לפי ההסכם הזה לא תהיה כל פעולה צבאית מלבנון כלפי ישראל ומישראל כלפי לבנון. העניין הוא שכל אחד מהצדדים מפרש את ההסכם הזה לפי מה שנוח לו. ישראל אומרת, זה חל על כל פעולה שניזומה מלבנון, גם אם מדובר בפגיעה בישראלים ובמטרות ישראליות בחוץ לארץ. המחבלים טוענים לא. נאמר במפורש מלבנון כלפי ישראל ומישראל כלפי לבנון. כלומר, זה חל רק על פעולות שנעשות כלפי ישראל עצמה. מה שקורה במהלך התקופה הבאה, עומד צהל כמה וכמה פעמים על סיפו של מבצע צבאי בלבנון. נראה ככה מה הייתה ההיערכות של הסורים והמחבלים
באותה תקופה בדרום לבנון. מה שאנחנו רואים כאן זה הכתמים החומים, זה הכוחות הסוריים, וכל הקווקבים זה המחבלים. המחבלים ערוכים בגדודים בכל מיני מקומות, הסורים ערוכים בשלוש רצועות, רצועה קדמית, רצועת ביניים ורצועה צפונית על כביש בירוד המסק, כשהרצועה הקדמית לא רחוקה מגבול ישראל, ואם אתם שמים לב, המחבלים נמצאים בתוך השטח בדרום שבו נמצאים הסורים. זו למעשה הערכות הסורים והמחבלים בדרום לבנון. עזר ויצמן מתפטר במאי 1980, למשך שנה ומשהו מנחם בגין משמש גם כשר הביטחון, כולל בתקופה הזאת של זחלה ג'וניה והשבועיים של הקרבות, ואז נערכות בחירות, ובשישה באוגוסט 1981 מציג בגין ממשלה חדשה, ובא שר ביטחון חדש, אריאל שרון. צה"ל מציג לשר הביטחון החדש את תוכניות הפעולה שלו בכל הגזרות. ההצעה הסדורה ב-31 באוקטובר 1981. בסיכומו מציג שרון ארבע מטרות שצריך להשיג באמצעות פעולה צבאית בלבנון. המטרה העיקרית, חיסול פיזי של המחבלים על הזרוע המדינית והצבאית שלהם. השנייה, נסיגה של הכוחות הסורים מדרום בקעת הלבנון ומהאזור שבין בירות לזחלה. השלישית, הקמת ממשלה חוקית בלבנון, שתהיה חלק מהעולם החופשי ותחיה בשלום עם ישראל. והרביעית, הפסקה מוחלטת של פגיעות, של פגיעה ביישובים בישראל מתחום לבנון. הוא אומר, להשגת המטרה הראשונה יש השלכות גם על השגת חיים שקטים לתושבי הצפון, וגם על נכונותם של ערבי השטחים להגיע לאיזשהם הסדרים עם ישראל. אם היא תושג, אז אולי זה ישפיע עליהם להגיע לאיזשהם הבנות. עכשיו, השגתה כרוכה בהשמדת מפקדות המחבלים הנמצאות כאמור בבירות. נעבור לשקף הבא. מה שהוא אומר, למעשה אני מדבר ממש על חיסול המחבלים, כולל מפקדותיהם הצבאיות והמדיניות. זה מראש כולל את בירות. זה מבצע שצריך להביא בסופו של דבר שלא יהיה כוח מזוין, באופן פיזי לא יהיה קיים. לא צריכים להישאר מחבלים, זו המטרה של המבצע. שלא יהיה עם מי לדבר אחר כך, אשף וכו'. זה כל העניין, שזה אשף לא יהיה קיים כגורם. ובהמשך הוא אומר, כשאני מדבר על הזרוע המדינית, מדובר על בירות. זאת אומרת, ללכת למבצע כזה, מבלי שיהיה כאן חיסול ממשי של מחבלים, או שבעקבות מבצע כזה יוכל הדרג המדיני של ארגוני הטרור להמשיך ולפעול מבירות, לא השגנו את המטרה. אם אפשר לחזור לשקף הקודם, זה באשר למטרה הראשונה. המטרה השנייה נועדה בעצם, בין היתר, להשיג את שתי המטרות הבאות. לאפשר הקמת מדינה חוקית בלבנון על ידי זה שלא יהיה כוחות סורים באזור שבין בירות לזחלה, והפסקה מוחלטת של פגיעה ביישובים על ידי זה שלא יהיו כוחות סורים בדרום לבנון בגזרה המזרחית. והמטרה הרביעית, הפסקת פגיעה ביישובים בישראל, זו למעשה מטרה שחייבים להשיג, כי היא בעצם תשמש כעילה ויציאה למלחמה. ואם היא לא תושג, יגידו, רגע, בשביל מה בכלל יצאתם למלחמה? כלומר, חיוני להשיג אותה. והתוכניות המבצעיות חזרו ונבחנו במהלך התקופה,
כמה פעמים, בעיקר בזמן שעלתה שוב ושוב כוונה קונקרטית לצאת למבצע צבאי בלבנון. בפגישה עם מפקדים במאי 82 מחלק שרון את ארבע המטרות לשתי קבוצות. קבוצה אחת היא מטרות שכשיוצאים שלמען השגתם נצא למבצע. אלה למעשה המטרות הקשורות במחבלים. חיסול פיזי של המחבלים והפסקה מוחלטת של פגיעה ביישובים. לגבי שתי המטרות האחרות, אנחנו לא נקבל תמיכה חיצונית אם נצא למבצע כדי להשיג אותה. אבל מצד שני, חיוני ברגע שנצא כדי להשיג את שתי המטרות מהמשפחה הראשונה, להשיג גם אותם. למה? למעשה, המטרות שלובות אלה ואלה, הבעיות שלובות אלו ואלו. ויותר מזה, לא כל היום יוצאים למלחמה. אז אם כבר יוצאים למלחמה, כדי להשיג את שתי המטרות מהסוג הראשון, חיוני להשיג גם את שתי המטרות האלה. הוא אומר, אם לא תהיה פעולה נגד המחבלים, פעולה שתביא ממש לחיסולם, ואני מדבר על חיסול של העוצמה הצבאית, המפקדות הצבאיות והמפקדות המדיניות, תוך זמן קצר נעמוד בפני אותו מצב, בפני אותו מצב ממש. כלומר, צריך לנסות להשיג את כל ארבע המטרות. זה היה באוקטובר, והן מקבלות תוקף מחודש שוב ושוב. ב-20 בדצמבר מוצגת תוכנית המבצע, תוכנית אורנים לממשלה. שר הביטחון מציג את ארבע המטרות, כשהוא מדגיש שאת המטרה של השגת הסורים, הכוונה היא להשיג, אם אפשר, לא באמצעות התנגשות, אלא כל מיני תנועות ומהלכים מדיניים שיגרמו להם להשיג את כוחותיהם. ראש הממשלה מציע, בגין, שהממשלה תסמיך גוף מצומצם בקרבה, שיוכל להחליט בהתייעצות עם הרמטכ"ל, אם לצאת למבצע ולקבוע את שעת השיל. היציאה למבצע, הדגיש, תהיה רק בעקבות פעילות של האויב. לא נתקוף, אלא אם נותקף. אבל מה שקורה באותה ישיבה, חלק מהשרים מסתייגים. בגין מעריך שאם הוא היה מעלה את ההצעה להצבעה, היא הייתה זוכה לרוב. אבל הוא אומר, אני לא רוצה לקבל החלטה כזאת ברוב, ואז הוא לא מעלה את ההחלטה להצבעה, ומסכם שאם ישראל תותקף ותרצה לתקוף נגד, תובא הסוגיה אם לצאת למבצע להחלטת הממשלה. כחמישה חודשים אחר כך, ב-10 במאי 82, מוצגת שוב תוכנית אורנים לממשלה. שר הביטחון שרון מדגיש שהמגמה היא להגיע לכביש בירוד דמשק בתוך 48 שעות, והשאיפה היא להביא להשגתם של הכוחות הסוריים ללא קרב. עם זאת, בתשובה לשאלה הוא מבהיר שקשה להניח שהסורים לא יתערבו בלחימה. לגבי בירות, הוא אומר, בירות לא תישאר נקייה, אבל לא פירט מעבר לזה. הנוכחים היו מודעים לכך שלא יהיה מנוס מלצאת למבצע צבאי, אבל יש צורך בהכשרת דעת הקהל לכך. במיוחד, החשש היה מההיתקלות בכוחות הסורים. שישה ימים לאחר מכן, 16 במאי, מוצגת לממשלה תוכנית מבצעית חדשה. קודם זאת הייתה תוכנית אורנים, עכשיו תוכנית שלום הגליל. המטרה המוגדרת בה, הרחקתם של המחבלים מטווח פגיעה בישראל, ביישובי הגליל. תוכנית זו הובהר, מתבטש בכיבוש המרחב שבטווח 40 קילומטר מהגבול, אבל הממשלה תצטרך להתכנס במהלך המבצע ולהחליט
בהתאם לנסיבות, אם לעצור בתום ההגעה לטווח 40 קילומטרים, או להמשיך הלאה. גם בישיבה הזאת מבהיר שרון, שלדעתו קשה להניח שהסורים יימנעו מלהתערב בלחימה. בסוף מאי, מבהירה ישראל לארצות הברית, שהיא אינה מקבלת את פירושם של המחבלים להסכם הפסקת האש. מה שקורה במהלך אותם חודשים. ישראל מנסה להגיע להבנה עם ארצות הברית לגבי הנוסחה, לגבי איזה סוג של פיגוע ישמש בעיני ארצות הברית הצדקה ליציאה של ישראל למבצע. ואז בסוף מה אומרים לא מקובל, ומפגישה שמקיים שרון שנוסע לארצות הברית בסוף מאי עם מזכיר ההגנה האמריקאי אלכסנדר הייג, הוא מתרשם שיש אור ירוק מצידה של ארצות הברית לצאת למבצע צבאי. ואז בליל 3-4 ביוני 1982, מנסים מחבלים להתנקש בחייו של שגריר ישראל בבריטניה, שלמה ארגוב. זה למעשה היה ארגון מחבלים שבכלל לא שייך לאש"ף. אבל בעיני המחליטים בישראל זה לא היה משנה. ארגוב נפצע קשה. הממשלה מתכנסת יום שישי, 4 ביוני. שר הביטחון נמצא באותו זמן בביקור ברומניה. כלומר, הממשלה מתכנסת בלי שר הביטחון, ומחליטה להגיב על הפיגוע בהפצצות של יעדי מחבלים, כאשר מודעים לכך שהמחבלים לא יוכלו לעבור על כך בשתיקה, וכנראה חילופי הירי ההדדיים יובילו בסופו של דבר סוף סוף ליציאה למבצע רחב ההיקף. והם מחליטים להיפגש בביתו של ראש הממשלה מנחם בגין בירושלים במוצאי שבת, לבחון מה קרה במהלך השבת ולהחליט על פיהם איך להמשיך. ואחרי מה שקורה באותה שבת, 4 ביוני, המחבלים מגיבים, ובמוצאי השבת מתכנסים השרים בביתו של ראש הממשלה. שר ביטחון מציג את המבצע המתוכנן, הרמטכ"ל מוסיף גם הוא הבהרות לשאלות השרים. שרון מסביר שמדובר במבצע שמטרתו הרחקת הארטילריה וקנה קטיושות שבידי המחבלים אל מעבר לטווח פגיעה בישראל, כלומר 40 קילומטר, בתוך 12 שעות. כלומר, המבצע, הרחקת המחבלים אל מעבר לטווח 40 קילומטרים, בתוך 12 שעות. שלושה מאמצים, מאמץ אחד בגזרה המזרחית, מאמץ שני בגזרה המרכזית, ומאמץ שלישי בגזרה המרכזית, כאשר המאמץ בגזרה המזרחית יהיה קצר, ישמר טווח מהכוחות הסוריים, כי המגמה היא לא להגיע להתנגשות עם הכוחות הסוריים, לפחות לא בשלב הראשון. הוא מבהיר, יעשה כל מאמץ לא לפגוע בכוחות הסוריים, ולהביא אותם להשיג את כוחותיהם באמצעות תנועת כוחות בלבד, בלי התנגשות, אבל לא בטוח שזה יעלה יפה. בכל מקרה, הדגיש, בסוף המבצע חייב להיווצר מצב שבו לא יישאר אף מחבל בתחום פגיעה בישראל. בתשובה לשאלה, הסביר שהמבצע לא נועד לכבוש את ביירות. בגין אומר, כן, זה נכון, אם הנסיבות יחייבו קבלת החלטות, תתכנס הממשלה, אם יהיה צורך לכבוש את ביירות, זה יהיה לפי החלטת הממשלה. מדגיש בגין, שום דבר
לא יתגלגל מעצמו. בתום הישיבה מקבלת הממשלה את ההחלטה הבאה, אפשר לעבור לשקף הבא. הממשלה החליטה להטיל על צה"ל את המשימה להוציא את כל יישובי הצפון מטווח האש של הטרוריסטים המרוכזים, הם מפקדותיהם ובסיסיהם בלבנון, שם המבצע, בעת הביצוע אין לתקוף את הצבא הסורי אלא אם לתקוף את כוחותינו, ומדינת ישראל מוסיפה לשאוף וכו'. אם אתם שמים לב, הסעיף האופרטיבי המובהק היחיד הוא למעשה הסעיף הראשון, האחרים אפשר להגיד הם בגדר הצהרות, אבל אם ננסה לנתח את הסעיף הראשון, אם הוא היה מסתיים בהממשלה החליטה להטיל על צה"ל את המשימה להוציא את כל יישובי הצפון בטווח האש של הטרוריסטים, אוקיי, יש תוספת, המרוכזים הם מפקדותיהם ובסיסיהם בלבנון. עכשיו אני מודה, זה פירוש שלי, אפשר לא לקבל אותו. אני אומר, בשביל מה היה צריך את התוספת הזאת? אלא אם הכוונה היא לפגוע גם באותם מפקדות ובסיסים. אבל יכול להיות שאני סתם מדמיין ולא זאת הכוונה המסתתרת מאחורי הסעיף הזה. עכשיו, מה שקורה באותה ישיבה, לאחרונה ראיתי איזו תוכנית טלוויזיה שיצאה בעקבות הביוגרפיה על חקה, ששם היו כל מיני סילופים לגבי, בין היתר לגבי מה שקרה באותה ישיבת ממשלה. במסגרת כתיבת המחקר על המלחמה הזאת, נפגשנו עם מי שהיה הרמטכ"ל באותה עת, רפאל איתן, רפול. זה היה מפגש בכנסת, הוא היה אז חבר כנסת. הלכנו אליו מי שהיה אז רמ"ח היסטוריה, בני מיכלסון ואני. ובפגישה התחצפתי, ואמרתי לרפול שמשהו הוא מתאר בספרו לגבי ישיבת הממשלה, זה לא בדיוק מה שקרה בישיבה. אז הוא שואל אותי, מאיפה אתה יודע? אמרתי, יש לי את הסטנוגרמה. טוב, יצאנו מהפגישה עם רפול, לרחבה הגדולה, אותה קומה בכנסת, מולנו הולכים שלושה מנסיכי הליכוד, אהוד אולמרט, בני בגין ודן מרידור. עכשיו, בני בגין, כידוע לכולם, הוא גיאולוג, ואת שירות המילואים שלו הוא עשה באמן תחת פיקודו של בני מיכלסון. ואז הוא שואל, איפה הייתם? אז אנחנו מספרים לו, היינו בפגישה עם רפול לגבי מלחמת שלום הגליל. אז בן מרידור, שהיה מזכיר הממשלה בזמן המבצע, אומר, נו, הוא סיפר לכם את השקרים הרגילים שלו. קיצור, זה אנקדוטה מהמחקר. זה מה שקורה בישיבת הממשלה. למחרת, בבוקר 6 ביוני, מציגים מפקדי האוגדות את תוכניותיהם לרמטכ"ל ולשר הביטחון. בסיכום שלו, מדגיש שרון שהמטרה היא חיסול תשתית המחבלים. המטרה איננה החלפת המשטר בלבנון, ולא הוצאת הסורים מלבנון. אבל אם יתפתחו מצבים שיאפשרו להשיג גם אותם, הם יושגו כתוצרי לוואי. לגבי הטווח שאליו הוא צופה שיגיעו הכוחות, אני אצטט. אני רוצה לדבר פה גלויות. הרי אנחנו מדברים פה עם אנשים שילחמו בעוד כמה שעות. אני אינני מאמין, אני אומר זאת בצורה גלויה, אני אינני מאמין שאנחנו נבוא לקו של צידון, שזה הקו של 40 הקילומטרים, והאש כאן תיפסק. אני לא מאמין שזה ייפסק. לכן, על הכוחות
להיות בכוננות, להמשיך אל מעבר לאותו קו. והממשלה תצטרך להתכנס לקבלת החלטות נוספות. הוא אומר, המצב החמור יהיה אם המלחמה תיפסק, תסתיים כשקני המחבלים נמצאים עדיין בטווח פגיעה בישראל. לא נוכל להסביר זאת, לא כלפי פנים ולא כלפי חוץ. לכן, הכוונה היא לנקוט צעדים שיביאו את הסורים להשיג את כוחותיהם. הוא אינו מאמין, מה שהוא לא אומר במפורש לממשלה, הוא אומר למפקדים שהוא אינו מאמין שהם יסכימו לזה, וצריך להתכונן להמשך המערכה. הוא איננו מאמין שהמערכה תסתיים בטווח 40 קילומטרים, הוא איננו מאמין שהמערכה תסתיים בלי התנגשות עם הסורים. בכל מקרה, הכוונה היא לדחות ככל האפשר את ההתנגשות איתה. ובעקבות זאת, יוצאת פקודה של אגם מבצעים, זה השקף הבא. צהל יפגע במחבלים ויערוס את תשתיתם עד שין ועוד 48 שעות. שימו לב, הכוונה היא 48 שעות. על מנת למנוע ירי ארטילרי ופחה מגבול הצפון, יהיה בכוננות לחבור לנוצרים בצפון לבנון, יהיה בכוננות להשמיד את הצבא הסורי בלבנון עד שין ועוד 96 שעות. כלומר, המבצע כפי שהוא מוגדר אמור להסתיים בתוך 48 שעות, המטרה מניעת ירי ארטילרי ופעילות חבלנית עיינית. אבל צהל יהיה בכוננות גם להמשיך אותו, לחבור לנוצרים ולהשמיד את הצבא הסורי, וזה 48 שעות נוספות, כלומר, לפי החשבון, המבצע כולו עם ההערכה שלו אמור להימשך 96 שעות. ובצהרי 6 ביוני יוצא צהל למה שהתחיל כמבצע שלום הגליל והפך למלחמת שלום הגליל. תודה.